המעביר שינה מעיניי ותנומה מאפפיי. ודיברנו על כך שיש שתי בחינות של עייפות. אם ידעת עד עכשיו מה זה עייפות, אז הנה הרב הסביר שיש שתי בחינות של עייפות. זה עייפות כפולה. יש עייפות גופנית, שזה כנגד אפפיים, ויש עייפות פנימית, נפשית, שהיא באה מהצורך של הנפש לעצור את כל השטף של ההתרשמויות של כל מה שקורה מסביב, כדי שהיא תוכל לקלוט ולבנות בזה איזשהו בעניין פנימי, מה ששייך לה. ועכשיו אנחנו נראה את ההמשך. ירצו מלפניך השם אלוקינו ולוקי אבותינו שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותך. אחרי שבאה ההודעה על חידוש החיים הפנימיים והנפשיים והחיצוניים הגופניים על ידי העברת השינה מעינינו ותנומה מאפפינו, הננו שווים להתפלל להשם אלוקינו המשפיע עלינו את קדושתו כפי המידה של התארה הקדושה והדביקות שלנו עמו יתפרח. יותר מזה, משהו יותר פנימי בסדרי הקדושה המושפעים בנפשותינו מצד קדושת האבות. בשל כך אנו קוראים אותו ברוך הוא בשם אלוקי אבותינו, שכוח החיים הפנימיים המתחדש בנו לפעולתנו החיוניות במשך זמן היקיצה והמפעל בחיים, מתאים אל מגמתו העליונה של נטיית הקודש. תרגילנו בתורתך. החיים הנפשיים הפנימיים הולכים ומפקים בזרמיהם. האדם פנימה, במהירות הטבעה והטבעה העמוקה, שרק על ידי ההרגל של הופעתה של תורה בתוכיות החיים, ישובו חיים להיות זורמים בטבעם על פי קדושתה של תורה. והעברת השינה הפנימית מעיניים תהפך לברכה ולחיים נצחיים לאדם. והמפעלים החיצוניים של העברים, העומדים כבר אכן להכשרת פעולתם על ידי העברת התנומה מאפפיים, יהיה הכוח מנצח עליהם על ידי עברי הגבייה כולם, מקודש ומטוהר, על ידי שתדבקנו במצוותיך המעשיות בכל מפעלי עברינו כולם. בכל מערכות חיים, ותהיינה התורה הפנימית וההתגלויות המצוות החיצוניות קשורות בקשר הקודש בקרבנו, למעט החיים הפנימיים והחיצוניים מתחדשים בקרבנו על ידי המרגוע של מנוחת השינה, שעברה עלינו בברכה לחידוש העוז והאומץ הנפשי וגופני מעולם השלם. לבריאות, למי שזה, בסדר. פשוט הייתי באמצע משפט, לא רוצה. כנגד שתי המציאות שעליהם הרב דיבר, שבעצם אנחנו מברכים עליהם, בברכה הקודמת, כפי שבא לידי ביטוי בברכה, בפירוש של הרב, כנגד שני הצדדים האלו, הללו, אנחנו אומרים שתרגילנו בתורתך ודבקנו במצוותך. ומה שהרב עושה כאן, הוא מסביר לנו למה לגבי התורה זה לשון הרגל, ולגבי המצוות זה לשון של דביקות. וכדי להבין, אז הרב אומר שהתורה, שאנחנו מדברים תרגילים בתורתך, זה לא על הפעולה החיצונית של הלימוד. ודאי, אנחנו מדברים על פעולה החיצונית של לימוד התורה. אבל הפעולה החיצונית הזאת של לימוד התורה, היא חודרת לתוך הנפש פנימה ופועלת על פנימיותנו, על הפנימיות של הנפש. אנחנו נראה את הכל, אני רק נותן לכם קודם את הציור. והדביקות והמצוות שהם מעשים נפרדים, כל מעשה ומעשה הוא נפרד, ולא קשור אחד לשני. אלו המעשים הם פועלים על החיצוניות שלנו. את ההבדל הזה בין תורה ובין מצוות, אנחנו רואים בדברי הרב זצ"ל גם
אם אתם זוכרים שלבטנו את זה, אני לא יודע אם אתם כבר זוכרים, על ציצית ועל תפילין, זה היה, ואני יודע, לפני כמה שנים, 4-5 שנים, אז מי שעוד זוכר, אז היה למדנו את זה שם. וגם שם הרב דיבר על ההבדל, כשהוא מדבר על ציצית, הוא מדבר על המעשים. ואילו כשהוא מדבר על תפילין, תפילין זה למען תהיה תורת השם בפיך, שהיא הטבע. התורה זה עוסק עם הטבע, עם הפנימיות של האדם, עד שהכל נהפך להיות טבעי אצלו. המצוות זה המעשים. לכן כשאנחנו מדברים על ציצית, אז אנחנו אומרים שאדם יזכור, ויתם אותם וזכרתם את כל מצוות השם, ולא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. הפעולות, המעשים של המצוות, ריבוי העיסוק במעשים של מצוות, במעשי השם, במעשים אלו ואלו שהם מצוות השם, ריבוי העיסוק בהם מעדן את הגוף, מעדן את החומר. ואז, לכן, לא תטו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. שם הרב מסביר, זה באמת דבר מחודש שדיברו עליו כבר האחרונים. כשגם שאנחנו מדברים על כפירה, גם שאנחנו מדברים על מושגים כמו כפירה, מינות, שלכאורה זה השגות, זה תפיסות בדעות, זה לא ככה. זה הלב, אתם זונים אחריהם, העיניים, אתם זונים אחריהם. כלומר, ויש איזה יסוד גם בראשונים, ברסג ובעוד, כשהמושג של כפירה בא לאדם, זה בגלל הגסות שבו, הגסות החומרית שבו, בגלל התאוות. יש פה איזה משהו שהוא רוצה את זה. טעות היא לחשוב שכפירה זה משהו הגיוני. לא נכון, כפירה היא לא הגיונית. אדם משתמש בהיגיון שלו ובכפירה כדי שיוכל לחיות את חייו בהפקר. מצאנו את זה כבר אצל עם ישראל במדבר, שבחו למשפחותיהם. מה זה קשור למשפחותיהם עכשיו? מה זה קשור לנושא עריות? מה הקשר עכשיו לעריות? עכשיו זה המרגלים, זה בעיות אחרות. מה זה קשור לזה? אבל זה בעצם הנקודה. זה בעצם נקודת המוצא. הכפירה היא לא דבר הגיונית. אני חייב להגיד, לפעמים אנחנו מפחדים. אנחנו חוששים. אנחנו מפחדים שישאלו אותנו שאלות באמונה ולא נוכל לענות עליהן. שמי יודע מה שיש בתוך השאלות הללו? מכיוון שאני כנראה יותר מבוגר מכם, לא מכולכם יחד, אבל מכולכם באופן אישי, פרטי, כל אחד כיחיד במינו, אני יותר מבוגר מכם. רוב רובם של השאלות הן לא עמוקות. אז כמו ש... סליחה שאני אומר, כמו, מי אמר? מי אמר? למה? אין כאן שאלות מעמיקות ועמוקות. יש חוסר הבנה. היום תפס אותי מישהו ברחוב, התחיל לשאול אותי שאלות על ההשגחה האלוקית. אבל השאלות היו פשוט, הוא לא מבין. זה לא שיש כאן איזושהי קושייה עצומה. הוא לא מבין מה שקורה. בסדר, לא מבין. מי מבין את הכל? אז מסבירים. הרב כותב באגרות ראייה, באגרות הראשונות, הרב כותב שכופר, יש כופר בעל אמת וכופר בעל שקר, כך הוא כותב. הכופר בעל אמת אומר, אני לא יודע. כי איך הוא יכול לדעת שכל התורה לא אמת? הוא לא יכול לדעת. רק הוא לא יודע. אז הוא שואל שאלות כי הוא לא יודע. הכופר בעל השקר אומר, אני יודע שזה לא נכון. איך אתה יכול לדעת שאין? סתם, בשאלה, איך אדם יכול לדעת? אני יודע, חס ושולם, כן?
איך אדם יכול להתפתח? אני יודע שאין מציאות. איך אדם יכול לדעת שאין מציאות? ואיפה זה בא? ולכן הרב, שהוא ודאי יתעסק עם הנושאים האלו יותר מכולנו, אז הרב כותב, כשאתה נפגש עם כופר בעל אמת, שרק אומר, אני לא יודע, בעצם כל השאלות שלו, גם השאלות ששואל אותם בהתקפה או במה שלא יהיה, בעצם אם תוריד את כל האמוציות מסביב, בעצם הוא רק אומר, אני לא יודע. אדם לא יודע, אז תסביר לו. מה הבעיה? נוכל להסביר לו את האמת. אבל אדם בעל שקר? איך תעזור לו? הרי הוא החליט החלטה שהוא לא יכול להחליט אותה. אז אם אדם מחליט החלטה שהוא לא יכול ואין בכוחו להחליט, והוא החליט אותה, אז מאוד קשה להתעסק עם אחד כזה. כי מה תעשה? היסוד הזה שהרב מדבר עליו שם, זה אותו יסוד. אם תסתכלו, הרס"ג, הוא מדבר על כמה וכמה סיבות לכפירה, כמה גורמים לכפירה. דיבר לי, יש לו שמונה סיבות לכפירה. לא יודע אם זה היה בחומר שלכם לבגרות. אבל זה ברס"ג כתוב, מה נהל? מה? היה בחומר. היה בחומר, בסדר גמור. יפה מאוד, אתם מתקדמים. אתה מאוד, זה לעניין. אם תסתכלו, אני מניח, כמעט כל השמונה, או כמעט, או כולם, זה עניינים של מידות. הרס"ג בעצם היה הראשון, הראשון, זה צריך לשאול את הרב הנוזר, אבל בין הראשונים הידועים שעסק בענייני הפילוסופיה, בהתמודדות עם הפילוסופיה הגויית, אריסטו ועוד, שלקח בתוך תורת ישראל להתמודד איתם. ורוב הסיבות של כפירה שהוא מצא, זה עניינים של מידות. את הבעיה הזאת של הגסות של החיים, הגסות של המעשים והחיים, אנחנו יכולים לעדן על ידי ריבוי המצוות. ככל שהמעשה המצוות שלנו מתרבים במטרה לעשות את רצון השם, אז העולם המעשי שלנו נהיה יותר ויותר עדין, יותר אצילי. ואז אין בהם חיסרון בכלל. ואין שום קלקול בעולם הגשמי בצורה כזאת. כשמגיעים למדרגה כזאת, אין בזה שום קלקול. אז אפשר, מצוין, זה חיים טובים. להפך, זה מוסיף כוח עוד לקיום, לעולם הרוחני. כי אין אותה תפיסה שבין ציצית ובין תפילין. הרב מדבר כאן, שהוא מדבר על המושג של תרגילנו ותורתך, שזה מכוון כנגד עומק הנפש, העיניים, ובין דבקנו במצוותיך, שזה כנגד המעשים. אז טוב, אז כל זה אמרנו, אז בואו נראה את הדברים בפנים עכשיו. אז כן. כשם שהכפירה הגיעו ככה גם מהם עדיין, פשוט עניין של מסורת? עוד פעם, לא. מה שהרב כותב, עוד פעם, אני חוזר. מה שהרב כותב, אם אדם יש לו שאלות שהוא לא יודע, אני מבין. אבל כשאדם יגיע לידי החלטה, אני יודע שאין, מכיוון שגם זה הגיוני וגם זה הגיוני, אז איך הוא יכול להחליט? אדרבה. זה לא נכון, איך אתה מחליט? אז הכי הרבה יש לך שאלות, שאלות נענה לך. ואם הוא לא מקבל את השאלות, זה עדיין נשאר בספק, זה גם הגיוני שכאילו לא... אנחנו צריכים לעשות את... כשמישהו שואל שאלות, צריך לענות עליהן. רק כל זה התחלתי כדי להגיד לכם, אל תפחדו משאלות. לא צריך לפחד משאלות. שאלות זה דבר טוב ובריא, זאת אומרת שהמוח חושב. שאלות זה באמת שאתה לא יודע. כשאתה לא יודע, אז אתה שואל שאלות. יש בעולם החסידות, רב שמחה בונים מפשיסחה, אז הוא באמת דן בזה. האם הרמב״ם כתב את המורה נבוכים כפי שהוא לפנינו, הוא גם למד ככה, כלומר שאלות ותשובות,
או שהיה לו פשוט התשובות. רק הוא רוצה להסביר לנו את זה, אז הוא הקדים לכך שאלות. אז יש לו שם דיון חסידי. מה בעצם היה אצל המורין ואצל הרמב״ם במורין ובורכים. לא יודע מה הייתה המסקנה שלו. אבל בסופו של דבר לא צריך לפחד משאלות. שאלות באמונה זה דבר חשוב וטוב. זאת אומרת שאדם מנסה להבין, טוב שמנסים להבין. אני לא אומר שעכשיו כשאני אגמור את השיעור, כולכם צריכים לשאול אותי שאלות. אני רוצה להגיע הביתה בסוף, כן? אבל זאת אומרת, לא צריך לחשוש. חוששים משאלות, חוששים לשאול שאלות, חוששים מדברים, להגיד אני לא מבין. מה אתה מפחד להגיד? אתה לא מבין. אתה לא מבין ואתה רוצה להבין. 99% מהשאלות שאתם יכולים לשאול יהיה להם תשובות, ואותו אחוז שאתם תגיעו שלא תהיה לכם תשובות, לאף אחד בעולם לא יכול להיות תשובות. אבל זה לא רק אומר שיש משהו יותר גדול מאיתנו. זה לא צריך לחשוש מזה. וכשנכנסתי לתיכונים, וכשאמרו לי שיש שאלות באמונה, אז אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל כשהיה הכיתה עם שאלות באמונה, אז תמיד היה מתח שם. שעושים כאן דבר נורא היום. כשהייתי נכנס לכיתה, אז תמיד הייתי מתחיל, נו, ברוך השם, שמעתי שיש לכם שאלות, יאללה, תשאלו, אני מאוד אוהב את זה. ואיך שהייתי אומר ככה, אז כל הרוח יצא מהמפרסים, כבר לא היה לשאול, כי זה כבר לא מעניין. אם זה לא מפחיד, אם זה לא מצוין את העברה, זה לא שווה. אז לא צריך לפחד משאלות. שאלות זה רק... יש שני מושגים של שאלות. המושג של שאלות שאנחנו רוצים אותם הוא, אני לא יודע ואני רוצה לדעת. זה השאלות שאנחנו רוצים אותם. יש כאלה ששואלים שאלות בשביל להרגיז, איך יודעים שהבן בפרשת בו שהוא הבן הרשע, והיה כי יאמרו עליכם בניכם מה העבודה הזאת לכם. הוא לא שואל. והיה כי יאמרו עליכם בניכם מה העבודה הזאת שלכם. הוא אומר. ולכן נותנים לו, דורשים לו את אותו פסוק שדורשים לבן שלא יודע לשאול. כי שהם שניהם לא שואלים. זה בגלל שהוא לא יודע, וזה בגלל שהוא לא רוצה. אבל שניהם לא שואלים. אז דורשים את אותו פסוק. זה כדי היית ומרקאטרי ומרקאטרי. כל אחד למה שמתאים לו. אבל העיקרון הוא, ששאלות באמונה זה לא פחד. כפירה שאדם אומר, אני כופר, זה חולשה, זה חיסרון. כשאדם יש לו שאלות, זה אומר שהראש שלו עובד. נו, אז מה גרוע בזה שהראש עובד? מה צריך לפחד מראש עובד? אז תיתן לו מזון כדי שיוכל לעבוד. כשאדם אומר, לי יש כאלה שאלות, אני יודע לפעמים, אדם בן, בחור בן 15, 16, יש עוד שאלות שאף אחד אין תשובות עליהן. איפה הוא יודע בכלל מה זה תשובות? מה זה שאלות ומה זה תשובות? ולכן הוא לא יקיים מצוות. כשבא בחור צעיר ואומר, אני לא מקיים מצוות, בגלל שיש לי שאלות כאלו שאין עליהן תשובות, אתם יודעים שזה בלוף. מבחור. בחור בן 15, 16, יש לו כאלו שאלות פילוסופיות. מה מבלבל? מה השטויות האלו? יותר נוח לא לקיים מצוות, אני מבין. לא אומר, יש לפעמים אנשים עם כאב גדול. השאלות באות מתוך כאב הרבה פעמים. אני לא מזלזל בזה בשאלות. אני אמרתי, לא לפחד מהם. לא לפחד משאלות. כן. זה לא מה שאמרתי, אמרתי כששואלים אותך לא צריך לפחד. אבל אתה יכול גם את זה להגיד, זה לא בסדר, זה לא משנה לי. כן. אבל אנחנו לא יכולים לענות לשאלות האלה. מי אמר לך שאתה לא יודע לענות? אני לא מבין, כשאנחנו לומדים תוספות, ויש לך שאלה ואתה לא מבין, ואתה חושב על זה עוד קצת, ואז אתה מבין. אז אתה יודע לענות או לא יודע? כששאלת, לא ידעת. כשיש לך את התשובה, השאלה לא הייתה בכלל. אותו דבר. אותו דבר, יש תשובות, אתה עיין, תלמד, תחשוב יותר, תלמד, יש מלא ספרים שאפשר להסתכל בהם, מה הבעיה? צריך להבין מה שהמוח האנושי יכול להבין.
וכמובן שאנחנו מדברים על המציאות האלוקית, המציאות האלוקית היא מעבר לכל ההשגה שלנו. כשאנחנו מנסים לשאול שאלות לגבי המציאות האלוקית, אנחנו מדברים לגבי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות אלינו. אבל מה שהוא רוצה להתגלות אלינו, מה שהוא מתגלה אלינו, זה כלום לעומת עצם מציאותו יתברך, שהוא מעבר לכל מה שאדם יכול לעלות על דעתו. אז זה מושגים שצריך לדעת אותם. אבל לברר, לברר את האמת, לעולם יאדם ירא שמיים בסתר בגלוי, הוא מודה לאמת ודובר אמת בלבבו. אז מה זה דובר, מה זה מודה לאמת ודובר אמת בלבבו? דבר ראשון, הוא צריך לקבל מאחרים, מודה לאמת, על מה שאחרים אומרים. אבל הוא גם צריך להיות דובר אמת בלבבו. הוא צריך ללמוד את הדברים, להבין אותם. לא להתעסק באמונה בשטחיות. לא אכפת לי אם אדם שואל שאלות או לא. יכול לבוא אדם להגיד, אני לא מעניין אותי, מכיוון שיש דברים שאני לא אבין אותם, אז זה לא מעניין אותי בכלל השאלות. אני רוצה לעבוד את השם מתוך תמימות. מצוין, אין בזה שום חיסרון. ברוך השם. אומרים על, על הבעל שם טוב, לפני שהוא מסתלק מן העולם, הוא אמר, אני מוותר על כל ההשגות שהשגתי, ואני מאמין בקדוש ברוך הוא באמונה פשוטה, כאדם הפשוט ביותר. זה לא בעיה. איזה אדם לא רוצה, לא ישאל. אדם מאמין וטוב לו בחיים, יש חיי אמונה, ואין לו שאלות, הוא לא רוצה להתעסק עם זה, בגלל שזה רק מעצבן, הוא לא רוצה להתעסק עם זה. בבקשה. אבל שלא לא יעשה את זה בגלל שהוא מפחד. שלא ישאל, בגלל שזה לא מטריד אותו, זה לא מטריד, אז אל תשאל, אז אל תתעסק. אם פעם יטריד אותך, אז תוכל לשאול. אבל אם לא מטריד אותך, אז אל תשאל. זה נקרא אמונה תמימה. אמונה תמימה היא לא שטחית. זו טעות. אמונה תמימה יכולה להיות מאוד מאוד עמוקה. זה יכול למלא את האדם. אמונה שטחית, פירושו של דבר, אני אגיד לכם דוגמה של אמונה שטחית. איפה שאני גרתי בתור נער, אז היה שם מקולת של אחד מתושבי השכונה, שכונה חסידית, והיה שם קופות צדקה. היה אדם שהיה בא לפעמים, הוא היה קונה שם, לא מהשכונה, הוא היה קונה, ולפעמים הוא היה שם צדקה, הוא אומר, אני צריך לעבוד הלילה, שהשם יעזור לי שאני אצליח בעבודה. הוא היה גנב. הוא היה פורץ לבתים. ובלילה שהוא רצה לפרוץ לבית, אז לפני כן הוא נתן צדקה, שהשם יצליח. חבר'ה, זה אמונה שטחית. זה לא, אני לא יכול להגיד אמונה תמימה, יפה, מה אני אגיד לכם? המצאה, באמת המצאה, חבל, זה יכול להיות בעל קישון גדול, אבל מי היה חושב על דבר כזה? אבל זה אתה יכול לקרוא לזה שטחיות, הרי אדם איך אדם עושה דבר כזה. אבל תמימות זה לא שטחיות, תמימות יכולה להיות מאוד עמוקה, אבל למי שיש שאלות, אל תפחדו מהם. לא אתה ולא מה של מישהו אחר שואל, בסדר? מה? אדם שיש לו אמונה תמימה, שהוא מעניף ללמוד אמונה? מה פה של ללמוד אמונה? כוזרי זה לא אמונה תמימה? אבל כוזרי, היסוד של אמונה של הכוזרי, זה לא יסוד של אמונה תמימה? יש לי מסורת, ראו את הקדוש ברוך הוא. אני מאמין באמונה שלמה, קיבלתי מסורת, שראו את הקדוש ברוך הוא. ואני מקבל את העדות. איך אומר רבי יהודה לוי, לפי התרגום לפחות, תרגום לעברית, שאני ראיתי, שמסורת שהיא כמראה עיניים. אז יש עדות, עדות בעם ישראל. זה נקרא שאלה של אמונה תמימה או לא? זה לא נקרא אמונה תמימה? למה זה לא נקרא אמונה תמימה? המושג של אמונה שהיא לא תמימה זה פירוש הדבר שאדם יש לו שאלות וקושיות ואיך זה קורה ואיך הקדוש ברוך הוא מנהיג ואיך הקדוש ברוך הוא עושה ועוד ועוד שאלות, האם יכול להיות ואיך יכול להיות ולמה לא עזב השם את הארץ ויש לו כל הזמן קושיות איך הרבוינו שלנו מסתדר
הוא דואג לו, הוא דואג לקדוש ברוך הוא, איך הוא מסתדר בזה, איך הוא מסתדר, יש לו כל הזמן דאגות, איך הקדוש ברוך הוא מסתדר. האמונה תהיה לו, הקדוש ברוך הוא עושה את זה טוב, אני מאמין בזה. אז זה נקרא לא ללמוד כוזרי. איך אפשר ללמוד כוזרי? כוזרי זה הדבר הפשוט ביותר, הבסיסי ביותר, שכולם מסכימים עליו. למה אני צריך ללמוד משהו שקיבלתי במסורת? מה? למה אני צריך ללמוד על משהו שקיבלתי במסורת? השאלה אצלך, מה זה נקרא אצלך ללמוד? אתה, אם אתה מקבל את המסורת והיא ברורה שאתה קיבלת המסורת והיא זה מחייב, אז גמרנו, אז למדת את הכוזרי. אז מה יש לך ללמוד שמוע? אז יש מה ללמוד. אבל זה לא שאלות בחקירה. במאמר החמישי, של ספר כוזרי, אז רבי יהודה הלוי עוסק בעניין, אני עוד פעם, אני לא יודע איך זה קורה אצלכם, אני עוד פעם סוטה מהנושא. אני לא יודע איך זה קורה אצלכם תמיד. זה אני התחלתי או אתם? מי מתחיל את זה? זה אני מתחיל את זה, נכון? תעצרו אותי. אבל רבי יהודה הלוי בספר כוזרי, במאמר חמישי, עוסק בשאלות הפילוסופיות. ונותן תשובות. בסוף הדברים, המלך כוזר אומר לחבר איזה מין שהוא ביטוי, אני רוצה את שלך. ואז זה המקום היחיד שהוא עוסק בנושא של בחירה וידיעה. אז בשיעורים שנכתבו של הרב זצ"ל על הכוזרי, יש קצת שיעורים שנכתבו. ובשיעורים שהוא כתב שם, אז הוא אומר, הרב אומר את זה ממש מפורש. במאמר חמישי הוא עסק בכל השאלות הפילוסופיות של אמונה לא תמימה. אחרי שהמלך כוזר שמע את כל התשובות, הוא אומר, נכון, זה יפה, זה תשובות מצוינות. אבל כל זה מתחיל מחשיבה ומחשבונות ומפילוסופיות, ואני רוצה את התורה שלך. אני לא רוצה את כל זה. אחרי ששמעתי את כל התשובות שיש על השאלות, אני מוותר עליהן. לא רוצה אותן. אני רוצה לחזור אליך, לתורה שלך. ואז הוא שאל אותה שאלה של ידיעה או בחירה, שעל זה, זה לא שאלה שצריך פילוסופיה חיצונית, זו שאלה שצריך להבין אותה, ורבי יהודה הלוי עונה משהו. אבל בעצם זה מה שהוא אומר, ארבעה מאמרים, והרבי יהודה הלוי מדבר בעצם, בלי להתייחס לשאלות הפילוסופיות, הרי כל הזמן מזלזל בפילוסופים. שאי אפשר לסמוך עליהם, והם לא מבינים, והם לא יגיעו, ואנחנו סומכים על הנבואה, זה הרבה... במאמר חמישי הוא כן נכנס לשאלות של השיטות הפילוסופיות. ובסוף, אחרי הכל, מלך כוזר אומר, בעצם זה לא מעניין אותי. לא רוצה, שלך יותר יפה. לא רוצה את זה. לא, אני אומר שהאמונה תהיה יותר משובחת? המעשה שהיה כך היה. כלומר, אולי. אולי זה היה. החסידים מספרים. תחליט לבד, שהצמח צדק הגיע לפטרבורג, שזה היה אז הבירה של רוסיה, של רוסיה הצארית, ויהודים לא יכלו לגור בפטרבורג. היהודים שיכלו לגור בפטרבורג זה היה היהודים שהיו בצבא 25 שנה, שחטפו אותם מגיל 13 ו-25 שנה היו בצבא, נורא והיום. ולהם, בגלל שהיא יוצאי צבא, אז היה להם זכויות. אז הזכות שלהם הייתה, בין היתר, לגור בפטרבורג. אז הייתה קהילה כזאת, שיהודים יוצאי צבא. אבל חטפו אותם בגיל 13, 25 שנה הם היו בצבא הצארית. מה הם כבר ידעו? הצמח צדק הגיע לפטרבורג בענייני ציבור, והתפלל ודיבר אצלם פעם. אחרי שהוא גמר לדבר ולהגיד דרשה, אז אחד המתפללים שם ניגש אליו רבי, אנחנו יהודים, הוא אומר את זה ביידיש, צברוכן היידן, יהודים שבורים. חטפו אותנו בגיל 25. אנחנו יודעים קצת מילים בתפילה, קצת תהילים, קצת להתפלל, קצת דברים, אנחנו לא יודעים כלום. הוא אמר את זה בבכי, בצער כזה. הצמח צדק אמר, יהודי שבור כזה הוא יהודי גדול ושלם. כי
הוא עושה את הכל בתמימות. מה שהוא יכול, הוא עושה, הוא יודע שאין, והוא עושה את הכל, הוא לא מוכן לוותר. היה שם למדן אחד. היה שם למדן אחד בפמליה של הצמח צדיק. הוא אמר, רבי, איך מגיעים לכזאת אמונה תמימה? אמר לו, זה יותר קשה מאשר לדעת את כל השס. כולל יבמות. אז זה תלוי. אז מי שיש לו את זה, יש לו את זה. מי שיש לו שאלות, שלא יפחד וישאל. אני לא חושב שהשאלות שאתם שואלים, זה מגיע למדרגות פילוסופיות. אתם עדיין במסגרת של אמונה תמימה, אל תדאגו כל כך הרבה. זאת לא, אתם לא שם בכלל. אבל אנחנו לא מתעסקים עם כאלו שאלות מסובכות ומוכבות. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, מה ציטטת את רבנו חיי? שמה? אדם שמשיג לקבל אמונה עם מסורת, יכול לקבל את זה לחקור בספר, זה משהו עדיף. הוא אומר את זה, הוא נותן משל, כשאדם, שהמלך אמר לו למנות את הכסף, את המכס, והוא מאמין לאנשים ומסכים, מאמין לכל מה שהם אומרים, והוא לא מנע אף על פי שזה יוצא נכון, אז הוא חטא. למה? בגלל שהוא לא ביזעת, הוא התעצר במלאכת המלך. זה נכון. אבל זו שיטת רבינו בחיי והרמב״ם. רבינו בחיי הולך בשיטתו של הרמב״ם. שיש עניין לחקור דווקא. ומה שאני אומר ודאי זה לא שיטת הרמב״ם. זה ברור. זה מה שאני אומר זה לא לפי שיטתם. נכון, נו, אז מה? מה משמעות לייחד את השם בעולם? למה יהודים אמונה תמימה לא אומר שהשם אחד? אתה באמת חושב, חס ושלום שנחשב דבר כזה. שיהודי תמים, זה עובד את השם בתמימות, הוא אומר השם אחד, הוא אומר, לא, הוא לא מבין. אני רוצה להגיד לך משהו, שגם מי שמבין, יודע שהוא לא מבין. ייחוד השם זה דבר שהוא סוד, שאנחנו לא מבינים אותו. אי אפשר להגיע לסופו. בשום פנים ואופן. יש שני חלקים מייחוד השם, אבל זה באמת, יש על זה בהמשך, בעמוד, עוד מעט נגיע לזה, איפה? בעמוד, עמוד קוף יוד. שם הרב מדבר על זה, לא, 30 עמוד, מה זה, כמה זה? 40 עמוד זה לא הרבה. נגיע לזה, מי יצא שם, זה לא הנושא, זה באמת לא, זה אפילו אני יודע שזה לא הנושא שלנו היום. בסדר? על זה, אבל ידוע שהגר"א אמר ללמוד את כל ספר חובת הלבבות חוץ משאר הייחוד. שאר הייחוד לא ללמוד. במקום זה ללמוד כוזרי. אנחנו הולכים בדרך הזאת, לא אומר שלא. רבין הרמב״ם הייתה לו דרך אחרת. אבל מה שאני אומר זה נכון, זה מה שאתה צודק, זה לא מה שרבין בחיי אומר ולא מה שהרמב״ם אומר. אבל שוב, אם אני מאמין בזה באמונה שלמה, במה שמסרו לי לא בלבטים, אלא אני מאמין במסורת של עם ישראל, אז זה טוב. לא. הוא דיבר על רבינו בחיי, שרבינו בחיי מדבר על דרכו של הרמב״ם. לראות את המציאות של השם מתוך הטבע על ידי שאלות ושאלות פילוסופיות. על זה דיברת, זה רבינו בחיי, זה שיטת הרמב״ם. לא, אתה מדבר על משהו אחר. על כל פנים, ננסה לחזור לענייננו באמת. שיש לנו את השני המושגים שתרגילנו תרגילנו בתורתך ובדבקנו במצוותיך. והרגל בתורה, הרגל בתורה זה פנימיות. והדבקנו במצוותיך זה המעשים. כפי שאמרתי, זה החילוק, זה לא רק כאן במקום.
אלא הרב מסביר שזה גם החילוק בין ציצית ובין תפילין. ומשם המשכנו. אז בואו נראה היום את האלוקינו ואלוקי אבותינו. בואו נתחיל את זה. אחרי שבאה ההוראה, נעני בשורה השנייה, הננו שווים להתפלל להשם אלוקינו. המשפיע עלינו את קדושתו כפי המידה של התארה הקדושה והדבקות שלנו עמו יתברך. כאן הוא עונה על שאלה שכולם שואלים אותה, כולם רוצים לשאול אותה, כולם חושבים עליה באיזשהו מקום בעולם שלהם, אם הם באמת רוצים להיות עובד השם. איך מגיעים לקדושה? איך מקבלים קדושה? אומר הרב, התשובה היא מאוד פשוטה, לעשות את זה זה אולי קצת יותר עבודה, אבל התשובה היא מאוד פשוטה. השפעת הקדושה על האדם כפי מידה של התארה הקדושת וההתפקות שלנו עמו יתברך. ככל שאדם יתהר את עצמו ויקדש את עצמו, כך הוא יזכה לקדושה מלמעלה. זה הפתרון. איך מגיעים לקדושה? בעצם כשרוצים את זה, שמשתדלים להשיג את זה. וזה מצידנו, זה העבודה שלנו. אבל תדעו לכם שיש לנו עוד משהו. ויותר מזה, השפעת הקדושה כמובן באה על ידי המעשים שלנו, אבל יותר מזה, השפעת הקדושה, משהו יותר פנימי בסדרי הקדושה, מושפע בנפשתנו מצד קדושת האבות. ועל זה הם נקראים אלוקי אבותינו. יש שאלה גדולה שמעלה אותו רב חיים ולוז'ין רוח חיים. על פרקי אבות. למה אברהם נקרא לפעמים אברהם ולפעמים אברהם אבינו? וכשאנחנו מדברים על אברהם מצד המדרגות האישיות שלו, זה אברהם. אבל כשאנחנו מדברים על מצד מה שהוא הוריש לנו, אז זה אברהם אבינו. לכן, 10 דורות מנוח עד אברהם, אבל תמידיו של אברהם אבינו. כי זה מה שאנחנו מקבלים ממנו. אחד הדברים שיש לנו מהאבות זה הברית אבות. ברית אבות זה אותה ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם, יצחק ויעקב. אבל אני חייב לגלות לכם קצת את הסוד הזה. לא חייב, אבל אני רוצה. חייב לגלות לכם קצת את הסוד הזה, להבין את זה יותר. ברית אבות לא התחיל עם אברהם, יצחק ויעקב. ברית אבות קדם לעולם. יש איזה קשר מיוחד בין הקדוש ברוך הוא ובין כנסת ישראל. עוד לפני שהיה כנסת ישראל בעולם. כשעלה במחשבה תחילה. הברית הזאת המיוחדת שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם שעוד לא היה בכלל. עוד לפני בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא עיד עם כזה, מיוחד. הברית הזאת האלוקית, העליונה, הנשגבה, הנסתרת, באה לגילוי על ידי אבותינו אברהם, יצחק ויעקב. אבל זה גם לא התחיל מהם. זה עוד למעלה מהם. זה התגלה על ידם. זה ברית אבות. ולכן, זכות אבות אולי תמה. לא אולי, תמה. אבל שמענו שיש, מה שרבי יעקב אמר בזה של אמא שלו, שיש שיטה שזה תלוי אם אדם רוצה או לא. לא נדבר על זה עכשיו. אבל ברית אבות לא תמה בגלל שהיא לא קשורה לעולם. היא למעלה מן העולם, היא קודמת לעולם. אז מילא שום דבר בעולם לא יכול להפסיק אותה. מה שאפשר לעשות בעולם זה רק לגלות אותה. וזה נתגלה על ידי אברהם, יצחק ויעקב. זה מה שאנחנו אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו בכל מקום בתפילה.
אלוקינו זה מה שאנחנו משיגים את הקשר בינינו ובינו יתפרח, בהשגחה שלו עלינו, שאנחנו חשים בזה, מבינים את זה, מכירים בזה, מוכירים את זה. חיים שיש קשר ביני, בין האדם הפרטי ובין הקדוש ברוך הוא. על זה אנחנו אומרים אלוקיי או אלוקינו. אלוקי אבותינו זו אותה מדרגה עליונה יותר שהיא מעליי, שהתגלתה על ידי האבות. אבל שורש שורשה עוד לפני, מעל האבות, מעלה מעלה, עוד הרבה לפני מעל לזה. כל מה שאנחנו מצליחים לגלות את אלוקינו, זה כגילויים חלקיים מתוך אלוקי אבותינו. מתוך אותה ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל, עם כנסת ישראל, מאז שישראל עלו במחשבה תחילה, ואז שהתגלה על ידי האבות, הוא השורש והיסוד שממנו הגענו לאלוקינו. אז אלוקינו, ואלוקינו הזה הוא לא בנוי רק על עצמו, אלא מה שאנחנו מצליחים לגלות הוא מתוך שהוא אלוקי אבותינו. נסתפק בזה היום.